מודל עכשיו מעמד לטלפון סלולרי. זה מעמד פשוט להעמיד על השולחן, ומאפשר להעמיד את הטלפון בשתי זוויות שונות, במאונח או במאוזן. נתחיל ביצירה של מסמך חדש ב-OnShape. נלחץ עם הכפתור השמאלי בעכבר על כפתור Create בפינה השמאלית העליונה, ונבחר Document. בחלון New Document שנפתח, ניתן שם למסמך שלנו, למשל מעמד לטלפון ונלחץ על כפתור Create. אנחנו נעבוד על מישור פרונט, ולכן כדי שלא יפריעו לנו בזמן שאנחנו ממדלים, נעלים את שני המישורים הנוספים על ידי לחיצה על העין שמופיעה מימין לשם של המישור בסרגל השמאלי. יופי. נבחר את מישור פרונט ונפתח סרטוט חדש בשם סקץ' 1. נקיש על מקש N כדי למרכז וליישר את מישור העבודה שלנו, ואז נוכל להתחיל במידול. הסרטוט שלנו יחולק לשני שלבים, סרטוט הקווים ומתן מידות מדויקות בשלב השני. אנחנו בוחרים בכלי הקו ומתחילים לסרטט איתו. אנחנו נתחיל מצד שמאל לראשית הצירים ומעט מעליה. אנחנו נמתח קו קטן למטה עד לגובה ראשית הצירים, ומשם עוד קו קטן ימינה. נמשיך ונסרטט את שאר הקווים, וכשנסיים נקיש על מקש Escape כדי לצאת מכלי הקו. כעת נדייק את הסרטוט עם המידות. נלחץ על כפתור המידות או מקש D ונסמן את אורכי הקווים והזוויות ביניהם.
יפה. עכשיו אנחנו צריכים לשכפל את השרטוט שלנו כדי ליצור צורה אותה נוכל למתוח לגוף תלת-מימדי. אנחנו יכולים לחזור על אותן פעולות שעשינו, או להשתמש בכלי שנקרא Offset כדי לפשט את התהליך. אנחנו לוחצים על כפתור השמאלי בעכבר, לא משחררים אותו, ומסמנים את כל השרטוט שלנו. השרטוט ישנה את הצבע לכתום ברגע שנשחרר את כפתור העכבר. כעת נבחר מסרגל הכלים את פעולת ה-Offset. והשרטוט שלנו ישוכפל במרחק 5 מילימטר מהשרטוט המקורי. נשנה את המרחק ל3 מילימטר, ונסרטט עוד 2 קווים קטנים כדי לסגור ולקבל את הצורה שרצינו. יפה. נסגור את השרטוט שלנו על ידי לחיצה על כפתור ה-V הירוק. והשלב הבא יהיה הפיכת הצורה לגוף תלת-מימדי על ידי שימוש בכלי האקסטרוד. נבחר אותו מסרגל הכלים, ונסמן את הצורה שלנו. נבחר עומק של 50 מילימטר. נראה את התוצאה. ואז נסגור את האקסטרוד על ידי לחיצה על כפתור ה-V הירוק, וזהו, נידלנו מעמד לטלפון.